אז מה שאנחנו שומעים מהלקוחות שלנו זה שהם חייבים להתחדש. הטכנולוגיה היום משנה את הדרך שבה אנשים עושים עסקים, ובשביל להתחרות הם צריכים להמציא את עצמם מחדש. אנחנו רואים את זה לדוגמה בתחום הפיננסי, סביב פרסונליזציה והתאמה אישית, רואים את זה בצורת המסחר, מבחינת איך שאנחנו קונים דברים באינטרנט, וזה לא פשוט לעשות את כל השינויים האלה, בעיקר כי יש לנו המון המון מערכות קיימות. אנחנו בגוגל קלאוד זיהינו את הקושי הזה של הלקוחות ואת הצורך שלהם להתחרות בצורה יותר טובה, ואנחנו מציעים להם מערכת חדשה שנקראת אנטוס. זה פלטפורמה בעצם שמאפשרת לעשות מודרניזציה לאפליקציות בכל מקום שאני כלקוחה רוצה לחדש. לדוגמה, אם אני עכשיו בעצם אחראית על בנק, אני מנמר של בנק גדול, אני יכולה לעשות חדשנות בתוך הדאטה סנטרים שלי, עם כל הרגולציה שקיימת, וגם לנצל שירותים בענן איפה שמתאפשר, ובעצם לאפשר לי לעבור לענן בקצב שלי. ויש לזה הרבה מאוד, זה מערכות שמאפשרת גם כמפתחת לעבוד מאוד מהר, וגם בתור לאחראי הסקיוריטי וההבטחה, לשים פוליסות, מדיניות מתאימה שתאפשר לי להתקדם קדימה. אנחנו השקנו את אנטוס לפני פחות משנה, ומאז ראינו היענות מדהימה של הלקוחות הגדולים שלנו, כי לראשונה המערכת הזאת מאפשרת להם להתחדש ולהתקדם בקצב שלהם, ועדיין לעמוד בכל האילוצים, גם העסקיים וגם הטכנולוגיים שקיימים להם. אנחנו היום רואים של-CIO תפקיד מרכזי בפעילות העסקית של הארגון. הוא לא רק דואג לצורכי IT, הוא בעצם שותף מלא לשלוש מגמות בולטות. אחד, הכנסות. 2, כיתון הוצאות, ו3, יותר חשוב בעיניי, וזה החידוש, איך הוא בעצם משפר ומייעל את התהליך וההגעה לשוק של מוצרים ושירותים חדשים שאותו ארגון מביא. בעצם הענן הוא הכלי המרכזי. הרבה פעמים אנחנו רואים שעדיין יש איזושהי בלימה כזו או אחרת, או הססנות, כי יש תהליכים שצריך לעבור, כי יש חומרה שכבר רכשנו מה נעשה איתה, כי יש סטנדרטיזציה כזו או אחרת שדרושה. ולכן אנחנו בעצם מציעים גוגל קלאוד את הפתרון ההיברידי שאומר תשתמש באיזה סביבה שאתה רוצה, בין אם ב-on premise או בענן, תשתמש ביותר מענן אחד, אל תהיה בוונדור לוק, ואנחנו נדע לנהל את הכל, גם ברמת המיגרציה, גם ברמת הניהול, גם ברמת ההטמעה. לפני מספר חודשים הושק אנטוס, הפלטפורמה ההיברידית שלנו של הענן, זו שמסייעת לארגונים לעבור ולהטמיע ולנהל בסביבה אחת את כל המוצרים והשירותים שלהם, ואנחנו רואים כבר את ההטמעה והכניסה של זה לשוק בארגונים גדולים וקטנים.